שלום לכם ילדים וילדות, וברוכים הבאים לעוד פרק של מודים עם יאיר. ופה יש לי חבר שקוראים לו רון. מה קורה חברים? והיום אנחנו הולכים להראות לכם למרות של הספיירל לקי בלוק. אנחנו הולכים להילחם בווידר אחרי שנפתח הרבה בלוקים, חלק ורי לקי וחלק לא אנלוקי בלוק וחלק אנלוקי בלוק, וכמובן ששכחתי לקחת משהו, אני אידיוט. סליחה שלא העלינו הרבה זמן, או לפחות יאיר. כן, היה לי... לא יצא לי להוריד הרבה, לשים הרבה סרטונים, הייתי עסוק. היה לו בעיה במחשב. אז בקיצור, בואו נתחיל. אמרתי לכם מה אנחנו נעשה, אנחנו נפתח בלוקים, ואנחנו נעשה הרבה דברים מגניבים היום. ואחר כך נלחם בווידר. אז בואו נתחיל. טוב, אני אעשה ככה, נתחיל פה. מה זה? emergency health? nausea, regeneration, לא נראה לי טוב. למה רק שיקויים? עוד לא קיפושן. לא. סליים סקינס. טוב, זה דאנג'ן, אני לא הולך לפתוח את זה. אולי בסוף האפיסוד. לא, זה לא כזה טוב, זה מעולה. אני לא הולך להשתמש בגולדן אפל האלה, כי הם יותר מדי חזקים, ונגד לווידר זה קצת... הגרים ריפר. אני לא הולך להתעסק איתו, הוא חזק מאוד. מי זה? איך קוראים לו? קוראים לו הגרים ריפר. מיסטר ריינבורס עם בלוק של דיימונד. יש לי קראפטינג טייבל, ואחר כך אני אוכל ליצור דברים מהבלוק דיימונד הזה, שריון, משהו. זה פלאפי. לא שמתי לב. אז אני יכול להמשיך לפתוח את זה עד פושואל. זה מגניב זה. ואני הולך למות. הכל פה מלכודות. יש מזל רע ומזל טוב בתיבות האלה. אל תקרב אליי, הוא מסוכן מדי. אני הולך מפה. אני מקווה שאתם שומעים אותי טוב בכל מקרה. בוטי סליים. כן, אני קצת רחוק מהמיקרופון. מגניב. זה קפוץ לבד, זה מדהים. מה קרה? זה מגפיים שעושות שאני אקפוץ לבד. וגם די טובות, יותר טובות מדיימונד. טוב, וזה מה, אני אפסיק לפתוח את אלה, כי אחר כך אני יכול להפוך אותם עם יותר מזל, אז עכשיו אני אתחיל לפתוח את אלה. מה זה? אדיר. אוקיי, אני לא רוצה שיתפוצץ. נכון שזה הולך להתפוצץ. זה אדיר. קיבלתי ראשים. סליחה שאני יותר מדי מתלהב, פשוט זה פעם ראשונה שלי שאני רואה את המוד הזה, בטח יראה את זה הרבה פעמים. אני בטח שכן. ויש פה רק ראשים ודברים שלא באמת מעניינים אותי, אבל זה דווקא מגניב. מזל טוב. וואו. זה טוב? כן, מגניב. זה מעולה. אבל לא נראה לי, כן, זה יכול להיות ממש טוב. נגד הווידר. כאילו אתה שורד ממה שאתה מקבל בזה. ראש של תרנגולת. כאילו אתה שורד ממה שאתה מקבל בתיבות. אני הולך להוריד את זה למה זה קצת מעצבן אותי. ליטל ריינבו קוסטר, זה מגניב. אדיר. וואי, זה מוד אחד האדירים. כן, זה מאוד מגניב מאוד. כן. איזה אדיר. זה פלאפי. זה, כן, בסרטון אחד הזוכים מהפרקים הקודמים. כן. אם אתם לא, אז תראו. אני די תקוע פה, אז אני ירד. אוקיי. עכשיו... כאילו אתה שורד מהתיבות שאתה פותח. כן. באמת. מגניב. זה היה לאג. לא. לא. מה קרה? אוקיי, סליחה. כאילו, לא, זה פשוט נתקע לך. לפני. אדיר, מה זה? יש לך... לא, זה סתם. עוד פעם זה? זה יעשה לך את זה. אוקיי. הבנת מה זה? זה כאילו דאנג'ן, שאמור להיות בדברים, אבל... איזה חרא זה. מה זה? מה? אני לא קיבלתי שום דבר טוב מהבלוקים האלה. בלוק אחרון. אני פשוט הולך לקפוץ מהחלון הזה. ככה מתאבדים בצורה הכי טובה. אני לא רוצה להתאבד. אני לא רוצה. לא, כאילו, אתה מבין. אוקיי, יש לי עוד בלוקים. יש מצב שאני...
יש מצב שאני אפסיד. לקי בו. כזה טוב. אבל אין לחצים. זה שיט. זה טוב? פיק. יכול לשים עכשיו דברים. בסדר. כן, יש לי את הבלוקי לדיימונד שזה טוב. אין לי נשק עדיין, חוץ מהקשת, אבל אין לחצים, זה בעיה. זה טוב. כן, אבל אני לא יכול לחשב. לא נראה לי שאני אצליח להרוג אותו, נראה לי שאני אצטרך להביא לעצמי עוד קצת בלוקים. אני לא מקרב לשום דבר. באמת. What the fuck. זה דג. נו באמת. אם אני מקבל את זה משהו טוב, זה להדיר. באמת. באמת. אבל אני יכול לקחת מזה את האיירון מלמטה, אבל. די! נו באמת. מי נשאר לך? מה זה עושה הלב הזה? לא משהו שיעזור לי. אני לא אתחיל עכשיו להיכנס לעוד מודים. דרך אגב, אם אתם רוצים שאני אעשה עוד מודים שמישהו יכתוב לי בתגובות למטה, יש לו מלא מודים שאני יכול לעשות עליהם. חלק מהם יכולים להיות סרטונים ארוכים, ואולי אפילו עם כמה פרקים. תכתבו אם אתם רוצים סרטונים ארוכים, אבל פשוט זה קצת יעכב את קצב העלה. כן, זה קצת בעייתי. אבל אין לי בעיה עם זה, אני יכול. כן. תקשיבו, אז אם אתם רוצים שאני אעלה סרטונים עוד מודים ליוטיוב, אז רק תכתבו את זה בתגובות, אין לי בעיה עם זה. הוא יכול לעלות דברים על כל דבר שקשור למיינקראפט. לא הכל, הרבה דברים. כי יש... אם אתם רוצים מאוד ספציפי שאני אוריד, אולי אני אעשה את זה. וגם... אז אני יכול לעלות את זה, אבל... וגם אם אתם מעדיפים, נגיד שהוא יעלה יותר, ושזה יהיה סרטון נגיד כל אחד, נגיד 5-10 דקות ככה. ואם אתם רוצים שהוא יעלה סרטונים יותר מורכבים, אז זה קצת יעט בקצב העלה. כן, אני אוריד כאילו... פאק. מי זה? אין לי מושג. הוא חזק? כנראה שכן. יש לך שריון אבל הוא ממש חזק? כן, השריון שלי חזק, אבל הוא גם ממש חזק. לא, זה. אנחנו חייבים עוד תיבות. לא. למה? כדי להציל דברים טובים. עוד תיבות? עוד בלוקים, מה זאת אומרת? אתה יכול בלאקי בלוקס. כן, עוד לאקי בלוקס. אולי פשוט תיקח עוד, אתה יכול? מה שאני אעשה, זה כך. אני אהפוך את זה עם יותר מזל. זה מה שהתכוונתי מכל מה שאמרתי שאפשר לגרום להם שיהיה להם יותר מזל. 10 ו100. אוקיי, בוא נראה. בבקשה. יש! אוי ויי. זה טוב. זה חזק. אוקיי, תקשיבו. אם אני עכשיו... זה מקושף. אבל זה לא עושה דמי. תקשיבו. זה לא עושה הרבה דמי. תקשיבו, אם אני עכשיו מקבל דיימונד אור אחד או משהו כזה... בבית תחזיקו אצבעות כולם. אם אני מקבל עכשיו, יש לי פורשן זה אומר שאני אקבל לפחות 50 דיימונדס מהאור הזה. תפללו כולם. לא! איזה שיט. אני עדיין יכול לקבל. רגע, היה לי עוד מישהו. יש לי את איירון אחד. תיקח, אבל תעשה את זה שיהיה לזה יותר מזל. כן. חייב. אוקיי, יש לזה עכשיו יותר מזל? קצת. אוי, לא. אם היה לי אינפיניטי על הקשת, הייתי הולך על זה, אבל לא. יש שם עוד... רגע, זה לא אחד ש... כן, זה אחד שיש בו. דרך אגב, הערוץ שלי, כאילו, ככה זה נראה סך הכל. כמו הפרה הזאת שהרגע הרגתי. פרופיל, תמונה. כן, תמונה של... כמו כזאת. אם אני עכשיו מקבל... לא, באמת. מה, זה מקפצה? כן. איזה אדיר. לא באמת. מה, זה לא אדיר? לא. כאילו, לא... כאילו, הבנת אותי שאני אומרת שזה אדיר. הבנתי. טוב, אז ככה. הוא קופץ. נחת בצד. כן. אז... מי זאת הרוח המשועממת הזאת שסתם מסתכלת? טוב, אני אעשה ככה. מה זה? מה עשית? הפכתי ליום וחיביתי את הגשם. אתה יכול להרוג אותה? כן, אני יכול. אם אתה הורג אותה, מה אתה מקבל? לא, בכלום בסך הכל. נגיד לכם את האמת, לא נראה לי שאני אצליח לשרוד. כי אני לא כזה חזק. אני לא מספיק חזק לפחות בשביל הוויזר. בשביל הוויזר, כן. הוויזר לא חזקה. הוויזר. הוויץ' לא חזקה, אבל נכון.
אוי. מה? נראה לי שאני אקח עוד לקי בלוקס. אתה חייב. כי תחשבו, הוא לא יכול... יודעים מה? אני הולך לנסות אותו פעם אחת לעשות את זה. אני הולך לעשות רק פעם אחת. יודעים מה? מה שאני... לא, אני לא אקח כלום. אני הולך לעשות פעם אחת. אני הולך הורגים אותך. לא, זה... זה הפויזן. אני הולך להכין מכנסיים. לא, אבל אתה עדיין זה לעזור לך לשרוד, אתה לא יכול עם זה. יש לי אין לי נשק, זה הבעיה שלי. יש לך שריון חזק מאוד. הבעיה שלי זה נשק. כן. אם אתה עכשיו מביא ממך כזה... אתה נשק? לא, אין לי בעיה, אין לי בעיה דווקא בעיה עם נשק, אני יכול לקבל דיימונד סורד. אוקיי. למה אתה הורג עם סטייק? מה זה משנה, אני גרזן. אדיר. עכשיו אני אכין עוד דברים. שוב פעם, אני מקווה שאתם שומעים אותי טוב. כן. סליחה, פשוט אני קצת רחוק מהאוזניה. כן, הוא מרחוק. אבל אני משתדל, אני קצת מדבר יותר חזק. כן, הוא מתקרב גם קצת. יש פה אקספיריאנס. אוקיי, אני עכשיו הולך לאופציות מפלצות. מה אתה אחרי זה עושה עם התפוחים? הזהב. אני אוכל אותם, הם מתאים לי רג'נריישן, כמו דברים כאלה. עכשיו אני הולך קצת להרוג חיות, אני הולך כי אני רוצה לחשף את החלק אחר של שריון. מה אני אעשה? את האמת, הוא לא אוהב לעשות את זה, אבל הוא חייב. הוא לא אוהב להרוג חיות. את האמת, במיינקראפט זה לא באמת אכפת לי. לא, באמיתי. אדיר, מה זה? נו באמת, פרוג'קשן פרוטקשן. כן, הפרוג'קשן פרוטקשן זה לא... אפשר לחשף את זה. לא, אי אפשר לחשף אותם. אבל אני כן הולך לקחת לו קצת לקשף את הנשק. כן, כן. אדיר. הוא הולך להיות לך נשק חזק בטירוף. לא. למה? דיימונד מקושף. כן, אבל... תלוי מה... יש! כמעט לחצים. לא! מה? יהיה לי רק שתי יריות. כי פשוט אין לי אינפיניטי. אינפיניטי זה לקשת זה... עושה שכאילו יש לך אינסוף חצים. אתה צריך חץ אחד באינבנטורי שלך, אז יש כאילו אינסוף. נו, תביאו לי כבר XP אחד. אולי תיקח חבילות. מה? חבילות? בלוקים. לקי בלוקס? כן. אז אם אני אומר חבילות, לקי בלוקס. בסדר. אז קח לפחות 5 עם מזל טוב. או שזה לא יספיק לך. לא, או תלוי מה יצא בהם. אני לא אקח. זה עכשיו רומאות? כן. לא היה לי פשוט מזל בכלל. לא היה לי מזל טוב בכלל. תשמע, אתה לא יכול להגיד שהיה לך לא מזל טוב, כי קיבלת שריון חזק. אפשר לקבל אבל מלא דברים. אחר כך אני אראה לכם מה אפשר לקבל מהעמוד הזה. אפשר לקבל מלא דברים הרבה יותר טובים. אחרי זה פשוט נשים מלא בלוק. לקי בלוק. נוקבק, נו באמת. מה, לא כשף? זה כשף אבל זה לא כשף טוב. זה לא נתן לי משהו שבאמת יעזור לי. זה כל החלון. מה? טוב. אז עכשיו מה שאני הולך לעשות זה... אני אלך... אוקיי, אז עכשיו אני אקח את זה. דברים מהטבע. אני אזמן לעצמי את הווידר. פשוט אמרו בו סידרנו את הבלוקים. מסודרים יפה. אוקיי, עכשיו אני אלך לזמן את הווידר. אם אני לא אצליח להרוג אותו לפחות פעמיים, אז אני... נצליח לקחת עוד לקי בלוק. לקח לפחות עוד 10 רגילים, אני לא... וסליחה שאנחנו... זה פשוט אתם רואים את המצב שלנו. נו באמת. אוקיי. טוב, איך אני מחכה? עד שהוא מה? עד שזה יקרה. אוקיי, וואו, הקשת הזאת חזקה, אם רק היה לי יותר יריות. איך אני בכלל אגיע אליו עכשיו? פרעתי בפעם אחת. אומייגאד, הוא מראה לי מלא חיים. רואים חבר'ה? כן, טוב, יודעים מה? אני כן אצטרך להשתמש בזה. רג'נריישן. מה זה עשה? רג'נריישן. חבר'ה, אומרים שאנחנו נשרוד? לא. אני הולכת לפנות אליו. נו, זה לא יבוא לי בחיים. אני אפילו לא יכול להגיע אליו. אבל חבר'ה רואים, זה לא כוחות, הוא יכול לעוף. אנחנו לא. רואים? לא משנה מה אנחנו מנסים.
אנחנו כן יכולים לעשות לברוח, אבל לא יעזור. זה לא יעזור. טוב. ביי, עשי קצת. לא, אנחנו לא יכולים להסתדר בלי עוד איזה 10-15 חבילות. טוב, אז ככה, אני לא יודע מה לעשות, אני אנסה להרוג אותו עד שאני אמות. אני כרגע בקושי יכול להגיע אליו. יש רעיון, המקפצה! איזה רעיון. היא שימושית או לא? שימושית בהחלט. אומייגאד, זה אוי, לא, אני יכול לפצץ את זה, אבל... מתתי. זה היה שימושי מאוד. אוקיי, אתה חייב עוד חבילה. אז אני הולך להרוג אותו. אוקיי, אם אנחנו עכשיו חבר'ה לא מנסים לפחות ומשאירים לו קצת חיים, אז מה הטעם? אני הולך עכשיו להרוג אותו. אני ארוג אותו רגע. הוא חזק. כן, הוא חזק, אבל אני לא יכול להרוג אותו אם אני אקבל דברים מהמוד, אבל אני לא מקבל. נראה לי שתיקח עוד לקי בלוקס. עכשיו אתה אומר, אתה הורג אותו? עכשיו בטח שכן, עכשיו הוא לא יכול לפגוע בי. כי אני בקריאטיב. אז מה הקטע? למה אתה בקריאטיב? כדי שאני אוכל להרוג אותו. הוא אפילו לא מנסה להרוג. נכון, כן, בקריאטיב. אתה לא מוריד לו הרבה חיים. טוב, מה שאני אעשה... אוקיי, עכשיו הוא... מה זה? עכשיו אני צריך להתחיל להרביץ לו לפני שזה. לא. זה החיים שלו למעלה כאילו? כן. אוקיי. אוקיי, מה שאנחנו נעשה ברגע שאני ארוג אותו, אוקיי. עכשיו אני הולך לקחת עוד בלוקים, ויודעים מה? אני אעשה עוד סיבוב אחד, אולי תעשה עוד סיבוב של לקי בלוקס וזה? כן, כאילו תתחיל מחדש. אני הולך לקחת 10 מזה. לא, יותר. 10 לא הספיקו. לא, אני יודע מה אני אעשה, תאמין. 10 מהשנים. אולי 15 מהשנים כזה שיהיה יותר מאתגר. כן. נראה לך יותר מדי. זה רמאות. כאילו אם זה בטוח שיהיה לנו דברים טובים. 10 כאלה ו11 כאלה. סליחה שמתקשרים אליי, אבל מה אני אעשה? סליחה, זה חופרים בסקייפ. כן. אני מבין אותך, גם לי יש כאלה. אוקיי, אז עכשיו אני... נפתח עוד חבילות. לא טוב. טוב? אני לא יודע. אין לו מושג מה יש בפנים. איזה... אין שם כלום. מה יש? יש שם עוד חבילות. יש שם כלום. אוקיי, אני הולך לברוח. ביי. מה זה החבילות האלה שהיו שם? שלך? אל תאמר חבילות, בבקשה. לקי בלוקס. מה זה? זה טוב? סוף כסוף משהו נורמלי שאני יכול להילחם איתו, אם אני צריך בכלל להגיע אליו. הוויץ' המפגרת הזאת לא יכולה עלינו. טוב, אז ככה. הרגת אותה ב3 מכות. what the fuck. לא הוציא לך כלום. זה טוב? איירון, לא? לא. מה זה? אוי, לא, פאק. זה מחבל, מתאבד. אצל הסויסייד זומבי. נו, די כבר עם הדגים האלה. אוי, נו באמת. זה לא נראה טוב איך שהדג קופץ. טוב, הדג הולך למות. אני לא רוצה להגיד כמו זה נראה, אבל זה לא נראה טוב. חבר'ה. הולך על? יש. אז זה פחות טוב אבל. אבל עדיין. וואי, לא לקחת פיקקס. מה, זה הביא לך עוד 4? כן, לא לקחתי פיקקס. קח אותם. אם זה הביא לך עוד 4. מה זה, המתקלחת? מה? לא. איך קוראים לזאתי? זה... מה קשור? זה לא קוראים לזה, זה בלייז, מה? לא, זאתי שמסתובבת, הצהובה הזאת. בלייז? מה קשור מתקלחת עכשיו? מה? מתקלחת? לא יודע מאיפה זה בא לי. מוד זה הכי טוב. וואו. זה טוב? אני הולך לקחת את הבלוק הזה, אבל... זה כל מיני בלוקים עם מודים, יש פה מטינקרס קונסטרקט, זה לא דברים שאני הולך עכשיו לפרט עליהם. לפרט, כן.
באמת. אתם יכולים, אם יש למישהו מהצופים מודים, אז הוא חייב להכיר את זה, לא? למה זה לא עובד? אוי. אני לא יודע למה זה לא עובד. נו, באמת. אמרנו באמת, זה טוב. תאמת, זה יותר טוב. זה הביא לך עוד מלא. או גם בלוקים. רואים חבר'ה, ככה... סך הכל, אני לא אקח את כל הדיימונדס, כי אין לי באמת מה לעשות עם כל הדיימונדס. אבל אני אקח את זה, מה זה הבלוקים האלה? ביקון. בייקון? ביקון. ביקון. בלוק אוף קופר. מה זה הביא לך הכתומים האלה? זה לא... זה טוב הצהובים האלה? הכתומים. נו, באמת. מה, אין לך יותר? שבר לי כל הבלוקים נראה לי. לא, יש שם עוד קצת. איזה פוקס. נו, יופי! באמת קיבלתי ראשים, אני לא צריך ראשים. אתה יכול לשרוד טוב? נראה לי שאני יכול להרוג אותו. אבל... טוב, אז ככה, נעשה את זה מהר, כי אני עוד צריך לגמור. אתם יכולים לסגור את הסרטון? אתם יודעים, אתם רוצים שנעלה את זה. אולי אחרי זה ישר שנגמור נעשה עוד פרק. כדי שיהיה לכם הרבה יותר לראות ויהיה לכם פחות זמן. אבל מה אכפת לכם? מה, אתם מעדיפים הרבה זמן ופחות כזה בעלה? אם רק היה לי. יש לי קשת, אבל זה קשת. זה מצוין. יש! זה אדיר! עכשיו זה משהו, זה אתה שורד? אם אני אעשה... את האמת? אני לא יודע. אומייגאד. כי כל עוד אני לא יכול להגיע... חבר'ה, סליחה שאני מתרגש. אוקיי. תהרוג את המניאק. מה יצא? ביקון. אוקיי, איזה ביקון? כן. איזה בלוקים אלה? בלוק אוף סטיל. חבר'ה, רואים מה יכול לצאת לא. לקי בלוק? כן. אוקיי, תקשיבו, אני עכשיו הולך לעשות ככה. אני עכשיו הולך לפתוח את זה. אני רוצה אותך. טוב. אז אני עכשיו הולך להכין שריון. זהו, אני הולך להכין שריון, ואז נלחם בווידר מהר מאוד, כי זה לא טוב. ואחרי זה נגמור את הפרק. כן. כי זה כבר, לא יודע כמה זמן זה, אבל... זה הרבה זמן, אני לא... לא הרבה, זה בסדר שזה הרבה זמן. כאילו, זה לא כזה... נראה לי זה עבר קצת 10 דקות. כן. טוב, אז ככה, יש לי כל הדברים, יש לי קצת חצים, קצת זה אני יכול להעיף. טוב. מה שאני אעשה עכשיו זה... אוקיי. מה מרביץ לי? אוי, נו באמת. אומייגאד. הזומבי הזה לקח את הדברים שלי. מה? טוב. למה יש לי... טוב, אז בקיצור, בואו נלחם בווידר. סולסנד. אוקיי. וואי, אני שונא את הדגים האלה, זה לא נראה טוב. או פגמבה סטייל. זה לא פגמבה סטייל. מה זה? גנגנם סטייל. אוקיי, עכשיו אני הולך להילחם בו. אוקיי. אוקיי, חברים. מוכנים לקרב הגדול? כי אני שומע את הצרחות שלכם. אל תדאגו. חבר'ה, אנחנו קוראים את התחת. לא, לא באמת. יש לנו את זה. כן, אבל אנחנו לא יכולים להגיע אליו. נכון, זה שיט. יש לי שריון פחות טוב. אוקיי, אז נראה לי שנגמור פה את הסרטון. אנחנו יודעים שאנחנו לא נוכל להרוג אותו. ואל תדאגו, אולי נעשה עכשיו ישר פרק. כן, אז יאללה ביי!